גם אתם הרגשתם את זה פעם. עייפות אחרי האוכל, מלאות, צרבות, בעיות של מעי רגיז. ובכן, אפשר מסתבר למנוע את כל אלה או חלק מהם רק אם נדע להקשיב להוראות של הנטורופתיה. שלום שוב לנטורופתית קרן וולקמיר. באיזה בעיות מעיים אנחנו יכולים לעזור עם הנטורופתיה? למעשה אנחנו יכולים לעזור לרוב הבעיות הנפוצות שאנחנו מכירים ונתקלים בהן היום. אם נתחיל במערכת העיכול העליונה, כל הנושא של צרבות, גזים, נפיחות, כבדות אחרי האוכל, גיוקים אינסופיים שאנשים מתלוננים עליהם. באמת תחושת כבדות ורצון רק ללכת לישון אחרי ארוחת צהריים ולא לחזור לעבוד. יש כמה גורמים שאנחנו מתייחסים אליהם, אחד מהם זה נושא של חומציות בקיבה. כמובן שצרבות, אם נתייחס רגע רק לצרבות, יכולות להיגרם כתוצאה מחומציות יתר בקיבה. וזה הרבה אנשים יודעים וגם לוקחים סותרי חומצה בגלל זה. וכמובן נמנעים ממזונות חומציים, כגון חצילים, עגבניות, מזונות שומנים, מזונות חלבונים, כולל מוצרי חלב אגב. כן, מוצרי חלב גם יכולים לחומציות. בהחלט, כן. למרות שאנשים מדווחים שחלב כחלב ניגר, כשהם שותים זה מרגיע להם את הצרבת, זה מרגיע מיד, אבל זה לאורך זמן, בדיוק. אנחנו ברפואה קונבנציונלית משתמשים בסותרי חומצה מסוגים שונים, כן? יש להם שמות שונים שלא חשוב. באיזה חומרים סותרי חומצה טבעיים נקרא להם משתמשים בנטורופתיה? אז אנחנו לא משתמשים בחומרים סותרי חומצה, אנחנו פשוט דואגים לאכול מזונות שהם לא יוצרים את המצב הזה לבן אדם שיש לו כמובן רגישות. כמו מה? כדוגמת המזונות שהזכרתי, זאת אומרת פחות חלבון מהחי, פחות שומן מהחי, כי זה שומנים, בדרך כלל שומן שהוא רווי, בדרך כלל הרבה יותר כבד וקשה לעיכול. ואנחנו בעיקר שמים דגש על מזונות כדוגמת אורז למשל, שהוא גם היפואלרגני, והוא לא יוצר באמת כמעט שום תגובה או ריאקציה. בואי נרד מהקיבה קומה אחת יותר נמוך, לתסמונת המעי הרגיז, שהרבה מאוד אנשים סובלים ממנה. אני דקה צריכה להישאר בכל זאת דקה למעלה, על מנת להסביר את מה שקורה אחר כך. זה בעצם המצב ההפוך ליתר חומציות בקיבה זה בעצם תת חומציות בקיבה. עם הגיל כמובן שאנחנו סובלים מה שנקרא מהיפוכלורידריה, כן, כ-60% מעל גיל 50 סובלים מזה. היפוכלורידריה זה מצב שבו יש חוסר של מיצי עיכול. נכון, או מעט מאוד, כן, או מעט מאוד, וזה מצב שאנחנו רואים מבחינה קלינית דווקא מאוד נפוץ, אפילו יותר מהיפוכלורידריה. זה חלק מהזדקנות של מערכת העיכול. נכון. מה עושים? מה אתם עושים לזה? במצב כזה, ואגב גם... אולי נגיד, זה אותם אנשים שאחרי האוכל מרגישים שהאוכל נתקע להם בקיבה, והוא לא יורד למשך שעות רבות. קיים כמעט אצל כל אדם אחרי גיל 50, וככל שאנחנו מתקדמים עם הגיל, יותר גרוע. מה אתם מציעים? גם אצל אנשים צעירים אנחנו רואים את זה היום, ושם אנחנו מתייחסים לשני אלמנטים. אחד זה אלמנט החומצה. בעצם איך אנחנו יכולים לעודד מצב שיהיה כן בכל זאת פירוק של המזון, כי זה אחד האלמנטים החשובים לפירוק המזון. והנושא השני זה אנזימי עיכול. לאכול בעצם לצרוך מזונות שהם יותר אנזימטיים. זה אומר מזונות דווקא טריים יותר, נבטותים למשל, להנביט קטניות. קטניות או להנביט נבטים אחרים. נכון, אפשר להנביט בעצם כל דבר. אם זה פפאיה, אם זה אננס. ברומולין, פפאין, כל אותם אנזימים שישנם בדברים האלה. נכון, יכולים מאוד להקל על העיכול. לנושא החומצה בקיבה, מה שאפשר לעשות זה, אנחנו קוראים לזה מבחן הלימון. מה שאנחנו עושים, לוקחים חצי לימון בחצי כוס, 3/4 כוס מים, ושותים כ-15 דקות לפני האוכל. אם נעלמים כל הסימפטומים האלה, כל התחושות של הכבדות וחוסר הנוחות אחרי האוכל, אז כנראה שבאמת שם הבעיה. 60 שניות שנשארו לנו, את תסמונת המעי הרגיז. רוצי. בעקבות זה שלא פירקנו נכון וטוב את המזון מכל סיבה שהזכרתי, הרבה פעמים בעצם נוצרת אי סבילות למזון, גם מזה וגם מזה שאנחנו צורכים פשוט הרבה מאוד אלרגנים בתזונה שלנו. חיטה למשל, גם חיטה מלאה היא עדיין מזון מאוד אלרגני, אנחנו חשופים עליו בגיל קטן. מוצרי חלב,
אותו דבר, פירות הדר טרופים. כל הנושא של מעי רגיז מאוד קשור לאי סבילות למזון. אנחנו נעזרים גם כמובן בעזרים כמו פרוביוטיקה, שהוכחה היום בהרבה מאוד מחקרים כתורמת ומשפרת את התחושות שסובלים מהם אנשי המעי הרגיש. מה עוד אתם נותנים להרגעה כשיש להם כאבים? יש לכם משהו שאתם נותנים להם להרגיע את זה? אני בעיקר משתמשת בנושא התזונתי, פשוט תזונה שהיא מאוד נקייה, שוב, לא אלרגנית, הרבה אורז. אם זה עם נטייה לשלשולים, צריך קצת להיזהר, אפילו בהתחלה קצת אורז לבן, לאט לאט לשחק עם אורז מלא. הרבה מוצילגים שזה סיבים מסיסים, כמו שיבולת שואה למשל, כמו פשטן. מה עם תה, סוגי תה שמרגיעים את המעיים, כמו תה קמומיל או תה שומר? בהחלט אפשר להשתמש בתה קמומיל, בתה שומר. היום יש אפילו מוצרים שהם ייעודיים ל-IBS, שהם מכילים גם אנזימי עיכול וגם את שמן המנטה, שהוכח גם הוא כמקל על כאבים. תודה רבה לקרן גולדמיר. סיימנו להיום. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות, תגובות, הערות, הכל דרך המייל והפקס. הרבה בריאות שתהיה לכם. נתראה כאן מחר.